זקנה. אמר לך דרום משהו. זה כושר. זה בני כמוך, חשבת שאני אותו, עכשיו יצא לך יותר גרוע מהזה. יצא לך אחד יותר גרוע. שאול, שמע בדיחה. הוא אומר אני צריך וטרינר, הוא אומר עליי, דרור. מה? אני צריך וטרינר. מי אמר, דרור? לא צריך וטרינר? למה? האמת כואבת, אתה מבין? הם מקבלים תפקיד על הנייר. על הנייר. מעשית? רגע, מה התפקיד של דור בהם? מנהל החשמל. או וטרינר. הוא מנהל החשמל? אבל לא יכול... וטרינר. דור, אתה מנהל החשמל שם? אבל לא יכול להפעיל. זה רגיל, לא יכול לבדוק אותה. שלום לכולם. מה קרה? איך בית כנסת? כוסלוכתה. אתה שולח זנבור. אבל דובי, רציתי לתת לך עדכון על מה שאמרת שדיברנו לפני הרבה זמן, חטיבת 7, שאמרת לך אתם ג'ובניקים. לא יכול פה לפני אלה שלא מבינים כלום, אסביר לך למה אמרתי לך חטיבת 7 ג'ובניק.